גם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של משוגעים וחכמים. ומי שיתבונן יראה שיש המון הבדלים בין משוגעים וחכמים. ואחד ההבדלים המרכזיים, או אחד מההבדלים שאפשר לאפיין את מעשיו של המשוגע ביחס למעשיו של החכם, זה האם האדם עושה את מעשיו למען תכלית נכונה, כן או לא. מה זה משוגע? משוגע זה אדם שעושה דברים חסרי תכלית, חסרי משמעות, הוא פתאום מחליט לדפוק את הראש בקיר, פתאום הוא מחליט לעשות דבר מסוים, בלי סיבה. הוא חי בלי סיבה, הוא עושה דברים בצורה מוזרה, לא ברורה. מתי אומרים על בן אדם שהוא משוגע? כאשר הוא עושה דברים שלא מבינים את הסיבה. אם היינו מבינים את הסיבה שבגללה האדם עושה את מה שהוא עושה, לא היינו אומרים שהוא משוגע. ואם אנחנו מבינים את הסיבה שלו, שהוא עושה את מה שהוא עושה, ואנחנו חושבים שהסיבה הזאת לא מספיק טובה, אנחנו נגיד שהוא טועה. אבל אם אנחנו נבין את הסיבה שלו, ואנחנו נחשוב שהסיבה הזאת מוצדקת, אנחנו נגיד שהוא חכם. זאת אומרת שככל שהאדם עושה את מעשיו עם יותר סיבה, עם סיבה יותר הגיונית, ככה בעצם הוא נחשב ליותר חכם. והמשוגע לעומת זאת עושה את מעשיו בלי סיבה. ומי שיסתכל יראה שכל בני האדם בעולם משוגעים. כולם, כולל כולם. והסיבה שכולם משוגעים זה משום שכולם עושים את מעשיהם ללא סיבה. מה זאת אומרת כולם עושים את מעשיהם ללא סיבה? מה זאת אומרת כל בן אדם ובן אדם שעושה פעולה, יש לו סיבה למה הוא עושה אותה? רוב האנשים בעולם עושים את מעשיהם בגלל סיבות כלשהן. אבל מי שיסתכל על האמת אל תוך תוכו, וישאל את עצמו, מה הסיבה שאני עושה? בואו נגיד, ניקח פעולה אחת, בן אדם עושה פעולה. בן אדם שישאל את עצמו, מה הסיבה שאני עושה את הדבר הזה? מה הסיבה? הנה נביא לך סיבה, בגלל שככה וככה וככה וככה. ועכשיו נשאל שאלה. אם נחקור את הדבר הזה, בסוף נגלה, כי אני רוצה, בן אדם יגיד, טוב, כי אני רוצה לעשות את הדבר הזה, ולכן אני עושה את הדבר הזה, כי אני חושב שהדבר הזה טוב, אני חושב שהדבר הזה רע, ולכן אני רוצה את הדבר הזה. עכשיו נשאל את הבן אדם שאלה. מה הסיבה שבגללה אתה רוצה את הדבר הזה ולא את הדבר הזה? זאת אומרת, כל אחד ואחד בעולם, בסופו של דבר, אם ישאל אותו, למה אתה עושה את מה שאתה עושה? הוא יגיד, כי אני רוצה לעשות את זה ואני לא רוצה לעשות את זה. אבל למה אתה רוצה לעשות את זה ולא רוצה לעשות את זה? כי יש סיבות כאלה וכאלה, וסיבות כאלה וכאלה, ולכן אני רוצה לעשות את זה ולא רוצה לעשות את זה. אבל מה הסיבה שדווקא הסיבות האלה, אתה מעדיף לבחור אותן ולא את הסיבות האחרות? הרי יש לך בחירה חופשית, נכון? הרי אתה יכול לבחור לעשות כך או לעשות אחרת. זה שיש 100 סיבות, האם זה מחייב אותך לעשות את מה שאתה עושה? לא, אתה יכול בכל זאת, אתה יכול לבחור אחרת, אתה יכול להגיד, נכון, יש 100 סיבות לעשות את זה, אבל אני רוצה לעשות אחרת. יש לך בחירה חופשית? האדם יכול לבחור לעשות כל דבר. שום דבר ממה שהאדם עושה זה לא מחויב. האם זה מחויב שאתה תעשה את זה? האם משהו מכריח אותך לעשות את זה? לא, אני בוחר. עכשיו, נכון שיש סיבות, אבל מה הסיבה? שאכפת לך מהסיבות, אתה יכול להגיד יפה, יש 100 סיבות לעשות ולכן על הפרינציפ אני לא אעשה, דווקא לא רוצה לעשות. אתה יכול לבחור? יכול, אז למה אתה לא בוחר? מה שאני בעצם בא להגיד זה שלאף אחד בעולם אין מושג למה הוא עושה את המעשים שלו, ומצד האמת כולם משוגעים. והדבר הזה יש לו כל מיני עומקים, כי אחד מהעומקים זה מה שאמרתי עכשיו, שהאדם בעצם אין לו שמץ של מושג למה הוא עושה את הפעולות שלו. אין לו שמץ. בן אדם חי חיים שלמים, 70 שנה, 80 שנה, ועובד קשה, ואוכל, ושותה, וכו' וכו', ומתאמץ, ובסוף לוקחים אותו וזורקים אותו מתחת לאדמה, או שזורקים אותו לאיזה מקום אחר, וזה לא משנה לאיפה זורקים אותו, כך שבסוף זורקים אותו מכאן. ואדם מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ, ואין לו מושג למה בכלל הוא רוצה את הרצונות שלו. נכון שאתה מאוד רוצה להיות שם. נגיד שמבטיחים לבן אדם, אם תעשה את זה ואת זה, תקבל את זה ואת זה. ואז הוא אומר, טוב, עכשיו אני אעשה את זה ואת זה. בשביל לקבל את הדבר השני. אבל למה בכלל אתה רוצה את הדבר השני? למה לך בכלל לרצות את הדבר הזה? מי החליט לך שזה טוב וזה רע? מי החליט? על סמך מה החלטת שעדיף להרגיש טוב? בן אדם מתאמץ, מתאמץ, מתאמץ כדי להיות מאושר. אוקיי, מי החליט לך בכלל שצריך להיות מאושר? אולי זה יותר טוב לסבול. נאמר, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת שיהיה יותר טוב לסבול? כן. האם אתה בוחר לרצות להיות מאושר? האם יש לך בחירה? כי אם לא, אז זה אומר שאתה מוכרח לעשות את כל מה שאתה עושה. אם בן אדם יגיד שאין לו בחירה לרצות, האם לרצות להרגיש טוב או לא, זה אומר שאין לו בחירה על שום דבר. כי זה אומר בעצם שכל דבר שאתה עושה אותו, אתה מוכרח לעשות אותו. כי מאחר שאתה לא יכול להתנגד לרצון שלך להרגיש טוב, אז במילה אתה מוכרח לעשות את כל מה שאתה עושה. כי הרצון שלך שמכריח אותך להרגיש טוב, מכריח אותך לעשות את הפעולות. אז אין לך בחירה על שום דבר.
אז בן אדם יגיד, לא, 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 חכה, נכון שאני מוכרח לרצות להרגיש טוב, אבל אני לא מוכרח לבחור בדרך הזאת ולא בדרך אחרת. אז עוד יותר טוב, אז למה אתה בוחר בדרך הזאת ולא בדרך אחרת? עוד יותר גרוע. אם נניח שאתה לא, נניח שבאמת הרצון להרגיש טוב הוא מוכרח, אתה לא יכול להתנגד לו, אוקיי. אבל למה אתה בוחר דווקא להרגיש טוב עם הרכב הזה, ולהרגיש טוב כשאתה בריא, ולא להרגיש טוב בצורה אחרת? מי הכריח אותה? האם אתה מוכרח לרצות את הדבר הזה? בן אדם צריך לשאול את עצמו את השאלה הבסיסית, האם אני מוכרח לרצות את הרצון שלי, או לא מוכרח לרצות אותו? כי אם לא, אז למה אני רוצה אותו דווקא? האם אני מוכרח? לא, אני לא מוכרח, אני רק בוחר לרצות, אבל למה אתה בוחר לרצות אותו? מה שאני בעצם בא להגיד, ומי שיחקור את הדבר הזה יגלה שאין לו שמת של מושג למה הוא עושה את הפעולות שלו, כי כל הפעולות נובעים מרצונות. בן אדם הולך לאכול, בן אדם קם בבוקר לעבוד, למה? כי הוא רוצה, אבל למה אתה רוצה? אתה, נניח שאתה מוכרח להרגיש טוב, אוקיי, אז אתה יכול להגיד, אני רוצה להרגיש טוב, בלי ללכת לעבוד, אני רוצה להרגיש טוב כשאני רעב. לא, אני רוצה להרגיש טוב רק כשאני אוכל, אבל למה? מה הסיבה? ומי שיתבונן בזה יגלה שאין לו שמץ של מושג למה הוא עושה את המעשים שלו, מה שנקרא משוגע. דהיינו, כולם משוגעים, ויש בזה עוד המון עומקים, כי כמובן שכל אחד ואחד, גם בלי מה שאמרתי, יודע שרובם ככולם משוגעים. בן אדם יודע מראש שאחרי שהוא ישיג את מה שהוא רוצה הוא לא יהיה מאושר, ובכל זאת הוא משיג את זה. למה? כמו משוגע, משוגע לכל דבר ועניין. הוא יודע מראש שהוא, שגם אחרי שיהיה לו את זה, הוא ירגיש אחרי שבוע, שבועיים, שלושה, הוא ירגיש רע בדיוק כמו היום, הוא ירגיש ריקנות בדיוק כמו היום, בכל זאת הוא מתאמץ כמו חמור להשיג את הדבר הזה, למרות שזה לא נותן לו כלום. האם זה לא משוגע? הוא משוגע כי הוא עושה את מעשה ולא סיבה. בנוסף לכל זה, לאף אחד גם כן אין מושג למה הוא חי. ולמה לאף אחד אין מושג למה הוא חי, כולל אף אחד? כי אף אחד לא יודע מה התכלית האמיתית של קיומה של המציאות. כפי שכבר הסברתי כמה פעמים, ואני אסביר את זה ממש בקצרה, התשובה לשאלה, או אי אפשר להבין מה היא תכלית החיים כל זמן שלא מבינים מה תכלית המציאות. ומה תכלית המציאות אי אפשר להבין אותה. כי כל תכלית שלא ניתן, התכלית של המציאות כדי לעשות טוב. נניח, כדי שיהיה משהו קיים. אבל למה? מה הסיבה לעשות טוב? מה הסיבה שיהיה משהו קיים? מה הסיבה? ומאחר שאף אחד לא באמת מבין מה הסיבה שבגללה משהו קיים, ממילא אף אחד לא באמת יכול להבין מה התכלית של החיים. ובן אדם שלא מבין מה התכלית של החיים שלו, והוא כמו חמור הולך ועובד ועובד ועובד, האם הוא לא משוגע? הוא משוגע לכל דבר ועניין. עכשיו, יש אנשים שכשהם מתחילים לשאול את השאלות האלה, הם מפחדים להשתגע. אולי נשתגע, אולי נשתגע. אתה לא צריך לפחד להשתגע, אתה כבר משוגע. אתה חי חיים שלמים בלי להבין למה אתה חי. אתה הולך בבוקר לעבוד בלי להבין למה אתה חי. אתה מתאמץ בלי להבין למה אתה חי. אתה סובל בלי להבין למה אתה חי. אתה רוצה רצונות בלי להבין למה אתה רוצה אותם. אתה עושה פעולות בלי להבין למה אתה עושה אותם. אתה כבר משוגע. מעולם לא היית לא משוגע. אתה כבר משוגע. הדרך היחידה לגרום למשוגע להפוך להיות נורמלי, זה על ידי שמשגעים אותו. אדרבה, אם השאלות האלה גורמות לך ללחץ, שאתה מרגיש שאתה הולך להשתגע, זה סימן טוב. זה סימן שאתה הולך לצאת מהשיגעון שלך. כי השיגעון של האדם שהוא חי בלי מחשבה, בלי להבין את עצמו, כדי לצאת מהשיגעון הזה, לשם כך צריך לשגע אותך. איך לשגע אותך? כלום, רק תחפש את האמת. אם תנסה להבין את עצמך, מה הסיבה שאתה רוצה את הרצונות שלך? מה הסיבה בכלל שאתה חי? מה הסיבה שיש מציאות? אולי הדבר הזה בסוף ייתן לך שכל להפסיק לחיות כמו חמור, ולהפסיק להתאמץ כמו משוגע בלי להבין מה הסיבה בכלל שאתה חי. וכשתהיה נורמלי, אז תתחיל לחיות חיים טובים באמת. כי אז אתה תבין מה הסיבה של כל דבר ודבר שאתה עושה, וממילא אתה גם תשיג הנאה בכל דבר ודבר שאתה עושה. ואני מאחל לכולם לצאת מבית המשוגעים, לפחות באופן אישי שכל אחד ואחד יצא מבית המשוגעים. אתה יכול להמשיך להיות בבית המשוגעים, אבל לפחות תבין, לפחות אתה עצמך תהיה נורמלי, ואל תדאג, לא יקרה לך כלום, לא יהרגו אותך, כי אתה תוכל להמשיך לשחק את המשחק של המשוגעים, אבל לפחות אתה תבין למה אתה חי. למה אני רוצה דווקא את זה ולא רוצה דבר אחר? למה אני בוחר את זה ולא בוחר את הדבר אחר? מה הסיבה? ומי שיעשה את זה מספיק פעמים ולא יפחד מהדמיונות שמפחידים אותו, אולי יקרה לי משהו, אולי יקרה לי משהו, ויבין שהוא כבר משוגע בפורמלי עם התעודה, הוא משוגע, הוא עושה את מעשיו ללא סיבה, הוא לא מבין למה הוא חל, לא מבין מה התכלית. מי שלא יפחד לחפש את האמת, בסוף יהפוך להיות אדם נורמלי, אמיתי, אדם נורמלי, רק תבין מה תכלית חייך. ואז הוא גם יחיה חיים טובים באמת, כי הוא לפחות יבין מה המשמעות האמיתית של החיים. ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.